ברוכים הבאים לאתר קריוקי פור פרי. בכדי לנגן שיר, עליכם ללחוץ על נגן קריוקי שמופיע ליד שם השיר. תוכלו לצפות בקריוקי מובילים, קריוקי נצפים ביותר, ז'אנרים של קריוקי, קריוקי חדשים ומובילים רשימה ארוכה יותר. תוכלו ליצור קריוקי, תוכלו להוריד פלייבקים בחינם או בתשלום סמלי, תוכלו לבצע חיפוש לכל שיר קריוקי שתרצו. תוכלו גם ליצור רשימות השמעה לשירים אהובים, לבצע הקלטות ועוד. כל זה בזכותכם, כי אתר הקריוקי פור פרי הוא האתר של הקהילה היוצרת. רוצים לדעת עוד? תוכלו להיכנס לעמוד ההדרכה ולשאלות נפוצות. בהצלחה.